שאני אתחיל לספר, או שסבתא תתחיל לספר. הסיפור של אמא זה היה סיפור מאוד מאוד מיוחד. אתה יודע, אצלי בך קטע עם קטע שהוא היה קטן. אמא היא כזאת קפיץ-פוץ. זה בעצם היה כבר בתוך הבטן ככה. הוא מספר מאחורי הספה. היא החליטה שמספיק לה שם אצלי, והיא רוצה, זהו, רוצה לראות את אור העולם. ואנחנו גדלנו, אני אייל אלון ואיתן. איתן תמיד היה על הגבעה, כמו שהוא בלוטם, ואנחנו פה. הוא היה גאון של המשפחה. לפעמים קצת דברים לא צפויים. הוא היה בגיל צעיר, הוא היה בטכניון, בטכני, בכל היה. מטפסת על סלעים, מטפסת על עצים. שאני זוכרת מאיתן הכי הרבה זה שהייתי צריכה ללכת להעיר אותו כשהוא היה בצבא. מחפשת תמיד אתגרים גבוהים להגיע אליהם. הוא היה כועס עליי, בסוג של מה את מעירה אותי, מה את מפריעה לי, מה את זה. אז הסיפור שלנו זה היה, הם היו לא בשנת שירות, כן, בשנת שירות באור עקיבא. לא, לא, היה סיום, מה פתאום. הכיתה של אבא שלך מדוברת, סיימה י"ב, ויסעה לטיול סיום י"ב, לסיני, לטאבה. סבא, אני, שחר וסגי, באנו לטאבה לחופשה של הקיץ. הייתה איזה כימיה בינינו לבינם, ובתוך הקבוצה הזאת היה אבא. אני יודע בסיפור שהם הכירו עוד קודם. זה אנחנו לא יודעים. אני ממש לא יודעת את הקטן. לא מוכר לי. נעולים לא מוכר. לא מוכר לי. הם לא יודעים שהם היו ביחד באתלטיקה? לא. אנחנו לא, אני לא זוכרת שום דבר כזה. אני לא יודעת, אולי היה. אם הם סיפרו לכם דבר כזה אז אולי היה, אבל אני לא יודעת. אבל הקשר החזק יותר היה זה באור עקיבא. היה להם מסיבה באור עקיבא, לסיום או לקבלת פנים להורים, למשפחות. נסענו באוטובוס לאור עקיבא, לגרעין. שם אני חושב פעם ראשונה ראיתי את דודה יעל. מה חשבת עליה? חשבתי לה רק דברים טובים, אז טובים. ברגע, הוא הפעם ראשונה שפגשנו אותה, לא הייתה נסערת, הייתה מתבאית באישה כזאת, הייתה כזו אדומה כזאת. מפגש הראשון, אני לא זוכרת, אני די ילדה, הייתי בת 8 אולי, אני לא זוכרת יותר מזה, כי היה תקופה, לא נעים להגיד, שהיו המון, הג'ינג'ית הזה, היו... היו לו. מה אתה זוכר? הייתה לו איזה מתנדבת אחת. לא הייתה לו מתנדבת, חייבים מתנדבת ברזומה. הייתה לו מתנדבת המליאה. שציירה לו על כל הקירות בבית. קורא איזה אנגליה אחת. אבל לא, אולי לא יותר מדי חבורות. אני זוכרת שבקטע מסוים הם אמרו, הנה, אנחנו זוג, אנחנו חברים. היא אמרה שזה החבר שלי, והוא ככה קצת מתוך מין בושה כזאת, או התרגשות או משהו כזה, נתן נדנות בראש. הייתה רגועה, בהתחלה הייתה... עוד במצב נורמל, מה שנקרא, אחרי זה התחיל להשתבש. אבא בכלל לא דיבר הרבה. לא דיבר הרבה, גם מאז ומתמיד, לא דיבר הרבה. לא, זה לקח זמן עד שקלטנו ממה אנחנו מקבלים בחבילה. תמיד הייתה באה ומחבקת את אמא שלה. הייתה באה ונוגעת וקופצת קופצנות שלה. עכשיו, זה בן אדם שהוא לא... אם אתם זוכרים, הוא לא נותן את עצמו ככה. אה, תפסיקי, אתה נוגעת בפעמים. יעל הייתה מתקשרת אליה כל יום שישי. היא מבלבלת לי את המוח או משהו כזה. הייתה מדברת ומדברת כרגע. אני סוחבת אותו כל היום. כל הזמן היה להם פעילויות של יעל. כל הזמן פעילויות של... אני סוחבת אותו לכל מקום. מה הוא צריך ללכת? הוא עובד כל השבוע. עכשיו בסוף שבוע הוא גם צריך ללכת איתה לכל מקום. משפחה כזאת מרובעת, כשאר קודם דברים מוזרים, אין לנו. סוף כל סוף בא מישהו שמדבר. מדבר הרבה. אני חושבת שסבא ממש ישר התחבר איתו, דווקא עם הטירוף הזה שלה. אבל שיש לה איזו שמחה פנימית בלתי נגמרת. יותר מדי שמחה. יותר מדי שמחה על הבוקר. אני חושבת שבגלל זה איתן בחר בה. בזכות יעל, זכיתי באיתן. אני לא בטוחה שאם היה אישה אחרת זה היה קורה ככה. אני כשאבא שלי נפטר, העולם שלי נחרב. ואני חושבת שהיחידה שראתה את זה,
בטוחה, זה יעל. אני חושבת שהקשר שלי איתה, המאוד חזק הזה, התחיל שם, במקום הכי קשה שלי. איך הייתם מתארים את הקשר של, של, של אמא ואבא? את הזוגיות ביניהם? כזוגיות? אני הרגשתי שהם מאוד אוהבים אחד את השני, שהם מאוד, אפשר להגיד, מתאימים אחד, עם השני, אחד לשני, על אף השוני העצום שביניהם. שלך והוא זה הפכים שונים לגמרי. אני חושבת אפשר להגיד אש ומים. יש את אבא שלך שהוא מופנם ושקט ומחושב. משחת הזאתית כזה והוא כזה אדיס כזה. ויש את אמא שלך שהיא קופצנית רעשנית ולא מחושבת בכלל. מה שעולה לה באותו רגע על הלשון, על האוזן, על הפה, הכל יוצא. אמא באמת הייתה דומיננטית יותר, מאוד, ואבא שתק, אבל הם עשו את הדברים יחד. ויעל לאט לאט פותחת. עכשיו הוא מחובר גם לצד הנשי שלו. מה זאת אומרת? הוא מאוד... אתה יכול לעשות... הוא משוחח. מים ואש, אבל שהולכים ככה ביחד. באיזשהו שלב אנחנו גילינו את היומן של אבא ואמא, רעות גילתה אותו, שאבא ואמא כתבו יומן. לקחתי את היומן מסע שלהם וקראתי אותו, והוא היה מצחיק ברמות היסטריות, עם המון חוש הומור, עם המון אנקדוטות שלהם פנימיות, אבל כאילו מי שקרא מבחוץ יכל להיכנס לזה. ביומן מסע הזה כתוב גם דברים לא כל כך חינוכיים, על כל מיני הזליות שהיו להם, כל מיני דברים שהם לקחו. שהם חזרו מהמזרח הרחוק, והיה להם עוד תאבון גדול מאוד לחזור, ואני בהשפעתי כרבה אמרתי להם, אתם חזרים לנו פה, אל תעשו את זה פעם שנייה. חזרו מהודו, וואלה, כמו אלה עכשיו ברור מתחתני, ניסע עוד פעם להודו אחרי זה. הם קיבלו בלוף. אבל אמא התרשמה מאוד ממנו, ואני לא זוכר אפילו את הרגע, אולי סבתא זוכרת, שהם אמרו שהם רוצים להתחתן. אני לא זוכר איפה הייתה החתונה של אמא ואבא. אז אמרת? הם התחתנו בני 24, אני הייתי בת 14. הם לא ממש עניינו אותי, הייתי עסוקה בדברים אחרים. אבל אני זוכרת שזו הייתה חתונה כזאת נחמדה. לדעתי בדוברות, אם אני לא טועה. נכון. בדוברות. אני הייתי, היה תפקיד שלי לאסוף את הכסף. זאת אומרת, היה לי איזה תיק מטומטם כזה, הלכתי איתו ולאסוף להם את הכסף. הוא היה אחראי על הכסף. אבל לא היה לה הרבה כסף לאסוף, הרבה כוסות. בחתונה הזאת היה המון המון מתנות. ערימות, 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 ערימות של כלי בית. והם קיבלו כוסות. יש עד היום, אני חושב כוסות שלהם על הבוידים, נראה לי. אני חושב שעוד שנים היה להם סרוויזם בכל מיני ארונות. עד היום יש לך. אני אפילו קיבלתי כוסות להם, אפילו קיבלתי כוסות לבית שלי, אפילו קיבלתי כוסות להם, תאמין. אז רגע, והם קיבלו במקום כסף? הם לא נשאו אותו מאוד. אולי הם יגיעו עוד, לא יודעו אותו, אני יודע. אצלנו יש לדעת, הם יכולים פתאום לקבל איזה שיבוש במוח, כי סתם פתאום לא יודעו, יהיה את מתאים לה, יכולה. מה שאני יכולה לזכור, אחרי שהתחתנו, הייתה החלטה ללכת ללוטם? כשהם הגיעו ללוטם, והקשר שלנו היה מאוד מאוד חזק איתם, וידענו שכבר חן בהיריון או משהו כזה. חן בהיריון, אמא בהיריון עם חן. אז אנחנו החלטנו לתת שירות. תעשה סטופ. אתה עושה סטופ רגע. רגע, מה? עכשיו אני יכול להגיד, זה אבוד, זה מחלה סופנית, ואני אומר לסבתא,
עכשיו אני מראה את האצבע, ועכשיו אני אומר, זה לא ייגמר כל כך מעולם, די, זילפה איננה וחוג לא איננה וכולם. תחזור. זאת התוספת של אמא. אמא הייתה בהיריון עם חן. אמא הייתה בהיריון עם חן. אני כאילו רוצה להעלות איזושהי נקודה שפה מסתובבת לפי הרבה זמן. כל העניין של הסקוטשים שהייתם מנגבים בי בתור ילד, הצורך הזה להעביר לך את הסקוטש, הוא לא עבר לי. זמן מה אחרי כן, שוב אני לא זוכרת בדיוק את פער הגילים, נולדה רעות. אני זוכרת את הימי הולדת בגן. שתמיד ככה זה היה עם השקעה מאוד גדולה, תמיד אבא היה מצייר, היה איזושהי הצגה שהיינו עושים תמיד. ונום נום השלימה את השלישייה. בגלל שאמא עבדה בבית תינוקות וקצת נמאס לה להיות בסביבת תינוקות, אז היא הייתה צריכה קצת הפסקה ביני לביניכם. לכם היה יותר תמונות מסודרות באלבומים, ולי יש איזה אלבום אחד מסודר בערך. למה לא עשיתם לי אלבומים? למה לא עשיתם לי אלבומים? הגעתי יום שישי בערב, פעם ראשונה. איך שאני נכנס, ישר מקבלים אותי באהבה. אמא שלך באה, מחבקת אותי, מנשקת אותי. אומרת, הכנתי לך מאכל שאין, בטוח זה התואר. אז זהו, אז הייתי כל יום כיפור. זה היה, אני הרגשתי שאני במבחן. ואז היא אומרת לי, כן, הכנתי לך חמי. עכשיו אני כל החיים שלי לא סובל חמי. כאילו הושיבו אותי על הספה. וחמים גם לא אוכלים ביום שישי בערב, חמים אוכלים ביום שבת בצהריים. היה איזה סרטון, שניים, אני זוכרת, היה בת מצווה של נועם, יום הולדת 50, לאמא, לאבא. אני זוכר שמהר מאוד התחלתי להציק לאבא שלך. עם כל מיני ירידות כאלה וזה כדי לשחרר אותו, כי הוא לא דיבר בכלל. 60, 70, 80 לסבתא, יום נישואים של הסבים. התחלתי ככה להוציא ממנו כל מיני בדיחות ועקיצות וכל מיני חיוכים שהיו מביכים אותו וכל מיני דברים כאלה. חתונה של סגי, של שחר. ומהר מאוד זה הפך להיות מין קטע כזה שבשולחן שאני מגיע ויושב, אז הוא גם מתחיל להתבדח ולדבר. לא, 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 לא. ופתאום שומעים את הבן אדם ולא מישהו שיושב בצד ו... אבל מאוד יפה ומפוצח גולבי ואני אוהבתי במיוחד. ואז אחרי זה חוזר לאותה קונחייה ומדי פעם קופץ מהקונחייה החוצה. אני שהייתי קטנה, אני כל הזמן, כמו כל ילד בערך, כל הזמן רציתי לישון עם ההורים. בגן אני זוכרת שתמיד אם היינו הולכים וככה אמא הייתה רואה מישהו זורק לא יודעת מה. ואמא היא אשת חינוך ככה וזה, היא לא הייתה מסכימה לי לישון איתם במיטה. זבל או איזשהו חבילת מסטיק ריקה או משהו כזה, והייתה תמיד... לא משנה אם עשיתי פיפי, לא משנה מה, היא הייתה מחליפה לי את המצעים, מקלחת אותי ומחזירה אותי לישון, העיקר שאני לא אתרגל לישון במיטה שלהם. אני זוכרת שהייתה כאילו אומרת לילדים לא ללכלך. בעצם מה שקרה שהייתי מתגנבת לחדר שלהם וישנה בפינה של אבא. אבל לא לזרוק... זבל ברחוב או משהו כזה בשכונה. ובבוקר אמא הייתה מגלה שאבא השאיר אותי לישון במיטה עצמי. אז זה משהו שאני ממש רגישה אליו היום, כאילו, אם זה לא קורה אז מאוד מפריע לי. תמיד ידעתי שאם אני רוצה לקבל משהו, זה קודם כל אני צריכה ללכת לאבא. בדרך כלל התשובה הייתה תשאלי את אמא. יכול להיות שכל העניין של הנשיקה איכשהו קשור לסקוטשים. אולי כאילו זה מה שגרם לי אז להתבלבל עם אבא. אבל עכשיו שאני חושב על זה, כל העניין הזה של נשיקה והסקוטשים, זה הכל עניין של מגע של זיפים. זה כאילו המגע הגברי. לקחת את כל התכונות הרעות מאמא ואת כל התכונות הרעות מאבא. אני מרגישה שאני בערך באמצע ביניהם. שנינו יכולים לעשות ריבה מגויבת שירכבו. היו דברים שאני יותר הייתי דומה לאמא, בגיל ההתבגרות אני חושבת ששם זה היה החופש, השחרור, הספונטניות, האימפולסיביות, האמוציונליות. מצד אחד אני כן אוהבת לרקוד, לעשות שטויות. שנינו יכולים לעשות ריבה מפשטידה שנרכבה. ובגיל יותר מאוחר לקחתי יותר צדדים של אבא, של רצינות, של לפעמים כאילו מרובעות מסוימת. אבל מצד שני אני צריכה להיפתח בשביל שזה יקרה. גם דיברו על הדברים
על הדברים המצחיקים של התפיסות בצוואר, השרירים הקצרים. יש לו צוואר מאוד קשיח, שהוא בקושי מצליח לסובב את הצוואר. אתה רואה? לא חלק. מעבר לזה, זה לא עובר. אנחנו רוצים לאחל ליעלי ואיתן שימשיכו לאהוב אחד את השני כמו שאומרים. שלהם יום נישואים שמח. נכד לכל שנת נישואים. אושר ואהבה. מי ייתן? כל מי ייתן לכם הרבה בריאות ואושר ואושר ואושר, נכון? ככה. המון מזל טוב, 30 שנה זה ככה כברת דרך שהיא באמת באמת משמעותית. אני באמת חושבת שאתם הורים נפלאים, באמת כל אחד והשונות שלו. וככה אני חושבת הזוגיות שלכם זה הקסם של השוני שביניכם וכל אחד, ואיך שידעתם לתת את המרחב אחד לשני. כל אחד יש לו את הייחודיות שלו. ואתם יודעים גם לבטא כל אחד את עצמו. ויחד עם זאת גם שומרים על הקן המשותף. אני מאחלת לכם שתמשיכו להיות זוג כזה אוהב ומקסים. חייתי, אני מסתפקת על זוגיות מושלמת זרים. אני אוהב אתכם מאוד. קיבלתם אותי כמו בן אצלכם בבית. מי ייתן? והתגשמו כל משאלות לבכם. היה כותב לו כל פעם את הברכה הזאת וכל קנת של יום הולדת היה כותב לו את הברכה הזאת. יש ימים שיותר מצחיקים, יש ימים שפחות מצחיקים. לפעמים אנחנו בוכים, לפעמים אנחנו צוחקים. נקווה שככה אתם תבואו להציק לנו גם עם הנכדים עוד מעט. והביחד הזה שיהיה כיף לכם, לילדים. שתמשיכו לבלות, ליהנות, לטייל. הרבה אהבה, ביחד, כולה. לעשות מה שטוב לכם. הרבה ניקוי רעלים משותף. וליהנות מהחיים. ועוד הרבה שנים טובות, משותפות. ולעוד הרבה שנים מאושרות ומוצלחות. ושיהיה לכם עוד הרבה שנים ביחד. 30 שנה, לא? כמה? 30 שנה אני עושה? ים בזמן. שימשיכו כמו שהם. זה יכול להיות בטיולים, בארוחות משפחתיות. בצד אחד המקום של הספונטניות והחום וככה של אימא והתקשורת המאוד מעמוקה. מצד שני ככה הביטחון והשקט והיציבות שאבא ככה נתן. אני חושבת שזה הסוד שלכם. אל תשכחו כל איזה 5 שנים לעשות אורוסומה. תמיד גרמתם לי להרגשה הכי טובה. עכשיו אתם מפנקים את כולנו בטיול הנחמד הזה. מי ייתן ולכם הרבה בריאות ואושר ואושר ואושר. אני מאחלת לכם לכל אחד שימצא לעצמו את הפיתוח האישי, כל אחד והמיצוי האישי שלו, ומצד שני ככה המקומות שיעשירו את הזוגיות, המקומות שככה יפתחו אתכם כזוג. שיהיה הרבה הרבה אהבה ואושר, המשך זוגיות מושלמת. אוהב אתכם. זהו, אני אוהבת אתכם. ואני אוהבת אתכם מאוד, שיהיה לכם... אז מזל טוב. מזל טוב. ומזל טוב. מזל טוב, נניסוי.